רצון לעבוד את השם, שהם פולשים אל האדם. מי הם הפלישתים, או אם תרצו הפלסטינאים? זה רמז לשבע בחינות שפולשות לאדם, שנקראות פלישתים, ואברהם אבינו עשה תיקון. אפשר לומר שבגלל אברהם אבינו, או לא בגלל, הוא פשוט הראה לנו שזה כך, שלקח בברית שלו עם מלך פלישתים, כתוב ויצב אברהם את שבע כבשות הצאן. וזה רמז לאבימלך, מלך פלישתים, שלא ישלטו עליו, על הפלישתים בניו של אברהם, דהיינו עם ישראל, לא יוכלו לשלוט על הפלישתים, אם תרצו על הפלסטינאים, מטרם שישתלמו שבע צדיקי אמת בישראל. שם אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, והעיקר שהיא הבחינה האחרונה של הגלות האחרונה של דוד, שזה כנגד המשיח. זאת אומרת, אומר, יש לי איתך ברית. אם לא ישתלמו זין צדיקי אמת, ישב עולם התחתון, שנקרא מלכות, כן עולם העליון. דיינו, לא יוכל להיות שלם. כשיבוא דוד, שהוא השביעי, הוא יעורר את בת שבע שהיא המלכות, שתנקום את נקמתם של ישראל, ותהיה נפרעת מהם מהפלישתים. איפה למדנו את זה אצל דוד כסימן למה שצריך? להתרחש. והיא אחר כן, ויח דוד את פלישתים, ויחניהם, ויקח דוד את מתג האמה מיד פלישתים. מה זה נקרא מתג האמה? מתג האמה נקראת גת, העיר שהייתה כמו העיר, עיר הבירה, או העיר הראשית, ששם מלך פלישתים שלט. ברגע, דרכו הוא שלט על כל חמש שערים של הפלישתים. ומשם, ברגע ש... דוד המלך כבש את נקודת השליטה, את מרכז השליטה של הפלישתים, כמו המקל השולט על החמור, כך הוא יכול היה לשלוט. אז אדם בתוכו צריך לקבל או להגיע, לכבוש את הבחינה ששולטת על כל הרצונות האחרים שפולשים אליו, שהם לא מדרכה, שהם לא שייכים לארץ ישראל, לרצון שכולו ישר כל. איך זה יקרה? אז למדנו שאברהם אבינו היה צריך לעשות ג' תיקונים, לקנות את בינה, חוכמה וכתר, כדי להיות יכול אחר כך לקנות את בחינת דוד. אז אם אברהם אבינו, שהוא בחינת חסד העליון, צריך לעשות את התיקונים הללו, אז זה מלמד אותנו שגם אנחנו צריכים כעם לעשות את התיקון הזה. ואם נקנה את הבינה, עדיין נעזוב את עצמנו, הכוונה רק מה אני רוצה, את האגו שלנו, ונקנה השראה עליונה בבחינת החוכמה, בבחינת התורה שנקראת חוכמה, ודרכה נשיג אמונה, שאמונה בהשם זה כמו נקודת ההתייחסות, זה נקודת האור, ונבין שרק האמונה בבורא היא ההשגה הגדולה ביותר שלנו, ואם כל זה אחר כך יתפשט בליבנו גם, שזה לקנות את כל שבע המדרגות של כל שבע האבות, אז נוכל להשיג את בחינת דוד, ואז ויח את פלישתים ויחניהם. ומי זה דוד? זה בחינת משיח, שזה גדלות ההשגה. אנחנו לא יכולים להשיג את גדלות ההשגה בלי לעשות את העבודה של ביטול עצמי, אחדות דרך התורה וקניית אמונה. אז אפשר לנצח את הפלישתים, ואם תרצו את הפלסטינאים, אין טעם לכל המטוסים, הטנקים, הצבא, ההסכמים, שום דבר לא יעזור. מה שיעזור זה רק דרך רוחנית, ואפשר לגבות אותה במעשים. אבל המעשים לבד, בלי דרך רוחנית, היא עבודה זרה ממש. לא התיישבות בשטחים האלה של ארץ ישראל. לא, אפשר להתיישב כסימן, אבל לחשוב שזה מה שיפתור את העניין, ודאי שלא, אלא מי שלא מחבר את פנימיות התורה לדרך הזאת, לא יכול להשיג את בחינת דוד, משיח צדקנו, ובלי משיח צדקנו, לא תהיה הכרעה בבחינה זו. כמובן שיש עוד הרבה שלבים בדרך, שצריך לדבר עליהם, אבל להבין את הרעיון